שני דברים עושים אותי מאושר. להתאמן ולהתנדב. מאז שאני פה, הפכתי להיות אדם טוב יותר. מודע יותר. אכפתית יותר. הרי תמיד רציתי להתנדב. אבל האימונים. המבחנים. נטפליקס. אבל בסופו של דבר, כל המחשבות היפות הללו פשוט שוקות. ואז שמעתי על מיזם גט חסד של חב"ד בקמפוס. והבנתי שזו ההזדמנות שלי. להתנדב בזמן שלי. בתנאים שלי. לפי מה שמתאים לי ללוז. אני משתדל ככה פעם בשבועיים לקחת משימה. פעם בשבוע. לא יודעת, כשיוצא. מתאים לי, לוקח. לא מתאים, לא לוקח. פשוט להגיע ולהרים לאיזה קשיש את היום. מה עושים שם? מדברים איתם, מחלקים להם אוכל. מתעניינים בהם. משחקים איתם שש בש. הצטרפו אליי. ואליי. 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 לעשות טוב בקצב שלך. לעשות טוב בקצב שלך.